אנרגיות טובות. אני רוצה ככה לדבר איתכם על כמה נושאים מפוקימון. קוראים לי תומן, תומן שמאי. אני משחק פוקימון רוב החיים שלי. שיחקתי בכל המשחקים העיקריים, עוד הרבה מאוד ספינופים, שיחקתי הרבה מאוד שעות והרבה מאוד זמן בנושא. אני מבקש רק שבהרצאה תשמרו את כל השאלות לסוף, בסדר, את כל ההערות, יהיה זמן גם לזה, אתם יכולים גם אחרי ההרצאה לבוא ולדבר איתי ולהגיד מה אתם חושבים, אתם רוצים פרטים ספציפיים על כל מיני דברים שאני מדבר עליהם. אז יאללה, בואו נתחיל. אז ככה, אני עכשיו מדבר על דרכים שונות ומשונות לשחק בפוקימון, אוקיי? אז זה בעצם דרכים לא קונבנציונליים לשחק בפוקימון. דברים שאנחנו מציבים על עצמנו, כל מיני צ'אלנג'ים שאנחנו נותנים לעצמנו בשביל לאתגר אותנו טיפה יותר במשחקים האלה. טוב, אז ככה, לרוב אנחנו מרגישים כמו המיוטו הזה, אנחנו מרגישים רמה 70, ממש חזקים נגד מג'יקארפ רמה 5, ומה שאני רוצה זה כזה להשוות טיפה את שדה הקרב, leveling the playing field, אוקיי? מבחינת ההגדרות עצמם שיש לנו בתוך המשחק. אז ככה, אנחנו הולכים לסטארט, הולכים ל-options בתוך הסטארט, הולכים לסגנון קרב, לבטל סטייל, ומשנים משיפט לסט. מה שזה עושה זה בעצם מעלה טיפה לנו את הקושי במשחק, בגלל שהבריאות מחדל שלנו במשחק, לפני שיריב מוציא את הפוקימון הבא שלו, אז בעצם כתוב לנו מה הפוקימון הבא שהוא הולך להוציא, ואם אנחנו רוצים לשנות את הפוקימון שלנו בהתאם. מה שזה עושה, זה משנה, זה בעצם מבטל את האופציה הזאת, ובעצם אנחנו נמצאים באותו מצב של היריב. אנחנו גם לא שואלים אותנו בעצם לפני כן אם אנחנו רוצים להחליט, בדיוק כמו שלהם לא שואלים את אותו דבר. אז ככה, הלאה. כולם יודעים בתחילת המשחק, בעצם יש לנו את הבחירת התחלתיים, את הפוקימונים ההתחלתיים. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים לבחור את הזה היותר חלש. בעצם ככה לתת לעצמנו הנדיקאפ מסוים, מוגבלות מסוימת וקושי נוסף למשחק. הדוגמה הכי טובה לזה זה צ'יקוריטה מדור אחד, היא ממש חלשה נגד דור שתיים, נכון? טעות שלי. מדור שתיים, היא ממש חלשה נגד שתי המכונים הראשונים, אחד הוא מעופף, השני הוא חרקים, והיא ממש חלשה נגד כל הארלי גיים. ובעצם זה מוסיף לנו עוד קושי שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אנחנו צריכים בעצם לבנות איזושהי קבוצה שמחפה על החולשות שלה. ככה, אז כולם מכירים את האייטמס האלה, האייטמס ריפוי, אז אני אומר, תהלו אותם, אנחנו לא משתמשים איתם, ומה שאנחנו עושים זה אנחנו לא מרפאים בזמן קרב. קרבות יכולים להימשך הרבה מאוד זמן אם אנחנו משתמשים בריפוי, וקרבות שגם אנחנו היינו מפסידים, אז היינו יכולים לנצח עם ריפוי. ובעצם אני אומר, להשתמש בדברים אחרים, באסטרטגיות אחרות, בשביל להביס את היריב, ולא להסתמך על כל החפצי ריפוי. טוב, עברנו הלאה. זה קבוצה שמורכבת ממישהו יכול להגיד לי... נכון, מונו טייפ, נכון? זה כולם גראס טייפ. אז אני בעצם מדבר על קבוצת פוקימונים מסוג אחד. הנה יש לנו פה כולם מעופפים, הנה יש לנו פה כולם סוג רע, נכון? ובעצם אתם רואים פה, זה ה-Hall of Fame, רואים את המשחק עם טים, עם קבוצה שמורכבת רק מסוג אחד של פוקימון. זה גם אתגר, כי תחשבו על זה שכל הפוקימונים שאתם רואים פה, אולי חוץ מוונומארת, אני לא סגור על זה, אבל כל הפוקימונים פה הם חלשים, בוא נגיד, לסייקיק. ואנחנו בעצם צריכים למצוא דרך להתגבר על החולשה הזאת, המיוחדת שלהם. במיוחד שהאליפור השלישי זה צייקיק. כן, כן. בכל זאת, אני מבקש רק שהערות, וזה בסוף, בכיף, אני אדבר עם כולכם, אני אגיד לכם מה אתם, אביא לכם את כל המידע שאתם רוצים. טוב. עלינו עוד רמה.
עוד רמת קושי. אני עכשיו הולך לדבר על תוכנה מאוד מיוחדת שקוראים לה ה-Universal Pokemon Randomizer. מה זאת אומרת? זה תוכנה, סבבה, שאנחנו משתמשים בשביל להפוך כל מיני דברים בתוך המשחק לאקראיים. אוקיי? פה אפשר באמת לשנות את כל הסטטיסטיקות של הפוקימונים. פה הפוקימונים ההתחלתיים והפוקימונים שאנחנו מוצאים כסטטיק אנקאונטרס. כל מיני, אפשר להפוך את המתקפות שהם יכולים ללמוד לאקראיים, את הפוקימונים של היריבים שלנו לאקראיים, את הפוקימונים שאנחנו מוצאים בטבע לאקראיים, HMs ו-TMs לאקראיים, כל מיני חפצים שאנחנו מוצאים לאקראיים, וכל מיני טוויקים כאלה שהופכים את המשחק טיפה ליותר נוח לשחק בו. זה בעצם משנה את המשחק לגמרי. תחשבו שאתם יכולים למצוא אגדי בראוט אחד, ואתם יכולים לתפוס אותו או לא, אבל יהיה מאוד קשה להביס אותו. הרייבל שלכם גם יכול שיהיה לו אגדי, ולכם יהיה משהו מאוד מאוד חלש, או ההפך. זה בעצם משאיר הרבה מאוד מהאלמנטים שיש משחק לאקראים. תודה. אז עכשיו אנחנו עוברים הלאה. יכול להיות שחלק ממכם מכירים את זה, אבל בכל זאת אני רוצה כזה לבנות לנו בסיס. אני עכשיו מדבר על הנזלוק. סבבה? אז החוקי הנזלוק הולכים ככה. אז קודם כל אנחנו תופסים רק את הפוקימון הראשון בכל אזור. אם הגעתי לראוט 1 ומצאתי פיג'י, אני תופס רק את הפיג'י הזאת, ואין לי יותר פוקימונים לתפוס באותו אזור. זה מקביל את הפוקימונים שאני יכול לתפוס במהלך המשחק. זה בעצם נותן לי כמות מסוימת של פוקימונים שאני יכול להשתמש בהם. וגם איזה פוקימונים, זה לא לבחירתי, זה לבחירת המשחק. אם אני לא מצליח לתפוס את הפוקימון הראשון בכל אזור, אני בעצם מאבד את האזור הזה ולא מקבל את הפוקימון הזה לאותו אזור. טוב, חייבים לתת שמות חיבה לפוקימון. ולמה אתם תשאלו? בגלל שזה יהיה הרבה יותר כואב. אם פוקימון מתעלף, אז הוא מת. זה אומר שאתם לא יכולים להשתמש בו אחרי שהוא מתעלף לכם בקרב. אי אפשר לרפות, אי אפשר זה. הוא הולך או למחשב, או שאתם משחררים אותו, בעצם נהיה לא חלק מהמשחק שלכם יותר. אנחנו עוברים הלאה. מה שקורה לפני פה כדורים לא תופס. הרבה יודעים באמת ששמעתם את הדבר הראשון הזה, אז מה עם הקרב הראשון עם הרייבל? אז באמת זה לא נחשב, וגם כל הראוט 1 אינקאונטרס, את הדברים שאתם מוצאים בראוט 1 לפני שאתם מקבלים את הפוקדורים לא נחשב. רק כשאתם מקבלים את הפוקדורים אז אתם מתחילים את הרן, ומעל כל דבר, כל החוקים שדיברתי על לפני זה נחשבים. טוב, עוד משהו בנוסף, Team Over, Game Over. אפילו אם תפסתי עוד פוקימונים חוקית, ויש לי עוד פוקימונים חוקית מחכים לי במחשב, אם אני עשיתי Blackout או Whiteout, זה אומר שכל הפוקימונים בקבוצה הנוכחית שלי מתו או התעלפו, אז נגמר המשחק ואתם צריכים בעצם להתחיל מחדש. כמובן שכל החוקים האלה אפשר לשחק איתם ואפשר לשנות אותם לפי מה שאתם רוצים. בסך הכל זה משהו שאנחנו מציבים על עצמנו. אבל זה הבסיס בעצם לנזלוק. והמטרה הסופית כמובן זה להביס את האלוף, את הצ'אמפיון, בדור 2 זה אני. ובכל זאת, אז יאללה, עברנו הלאה. טוב, כולם מכירים את הסצנה הזאת, או רובכם מכירים את הסצנה הזאת, שאנחנו באים ומרפים, אז אני אומר לא. אני אומר שזה יעלה לנו כסף, ובמה שאני מתכוון כסף, אני אומר שאנחנו נשים לנו בצד איזשהו קאונטר לסנטר טוקנס, סבבה? קוראים לזה סנטר לוק, אם אתם רואים סנטר טוקנס, סבבה? כמו מטבעות כאלה שאתם סופרים כזה בצד על נייר, כמה יש לכם, ואני כזה אסביר לכם איך אתם מקבלים את הסנטר טוקנס האלה, ואתם בעצם מגיעים לפוקימון סנטר, ואיתם אתם יכולים לרפות, ורק איתם. אתם לא יכולים בחינם כביכול. אז ככה, הראשון זה להגיע לפוקימון סנטר חדש, שאתם מקבלים את הריפוי הראשון חינם. אבל כל ריפוי אחרי זה, אתם צריכים או להביס מכון, או להביס את היריב שלכם, או להביס את הבוס של הארגון הרשע, כולל גם אדמינס, את הבוס של האזור, של ה-Team Rocket Base, Team Plasma Base, whatever.
בסדר גמור, וככה בעצם אתם מקבלים טוקנס, אתם מקבלים אחד לכל פעם שאתם עושים את הדברים האלה, ואז אתם בעצם הולכים ומשתמשים איתם בשביל לרפות, ובמצבים אחרים אתם לא יכולים לרפות. אתם צריכים להשתמש בחפצים אחרים, ולהשתמש במתקפות שלכם מאוד מאוד בקמצנות, ולנסות כמה שיותר לשמור את ה-PP ואת ה-HP שיש לכם, כי זה לא דברים שיש אין סוף. אוקיי, עברנו לסולינק. סולינק זה בעצם אפשרות לשחק פוקימון עם שתי שחקנים, זה משהו שמאוד מאוד קרוב אליי. אני שיחקתי את זה עם אח שלי, 3 שנים לקחנו לסיים את פלטנום. כל פעם הפסדנו, התחלנו מחדש, הפסדנו, התחלנו מחדש. בסופו של דבר הזרמנו בהרבה מאוד אקס אטאקס ואקס דיפנס בסוף וניצחנו. אבל בואו אני אסביר טיפה את החוקים של סולינק ובעצם איך אתם יכולים לשחק פוקימון עם החבר שלכם. אני חושב שזה משהו שהוא מאוד מיוחד לחוות. אז ככה, חוקי הסולינק. אז יש לנו פה, כל חוקי הנזלוק מתקיימים. בעצם כל מה שדיברתי על מקודם, שהצבתי את החוקים של הנזלוק. בנוסף לזה, זוג הפוקימונים, שנייה אחת, תוד שלי, ככה. הפוקימון הראשון שכל אחד תופס בכל אזור, כמו שיש לנו בנזלוק, הם בעצם הופכים להיות זוג, אוקיי? הם הופכים להיות זוג ביניכם, הם מחוברים, ואתם רושמים את זה בצד ורואים בדיוק איזה זוגות יש לכם. באמת, הזוג הפוקימונים יכול להיות, הסוג שיהיה 2 מאותו סוג בקבוצות שלכם בכלל. זאת אומרת שאם אני תפסתי פוקימון חשמל, אז בעתיד הוא לא יוכל לתפוס פוקימון חשמל, עד שאנחנו בעצם מוצאים אותו מהקבוצה. בנוסף לזה, צריך שהפוקימונים יהיו ממין שונה, שני הפוקימונים שאתם עושים את הזוגות מהם, והנה הקאץ' זה כאשר הפוקימון זוג אחד מהפוקימונים מהזוג מת, אז השני מת, בעצם בן זוגו מת, ומה שקורה זה בעצם אתם מנסים להביס את המשחק ביחד. אם אחד לא מצליח, השני גם לא מצליח, גם הוא מאבד פוקימונים. ואם אחד מצליח ויש לו טים חזק, אז השני יכול לסמוך עליו. ואם תפסנו, אם עכשיו יש שתי פוקימונים שמחוברים, ואחד חלש ואחד חזק, אז השני משתמש עם החזק בשביל להביס, אבל החלש נשאר חלש, זה לא טוב. כי אם הוא ימות, אז החזק של החבר שלכם ימות, וככה בעצם צריך לאזן ביניכם, ובעצם לעבוד ביחד ולמצוא אסטרטגיות, בעצם לסיים את המשחק ביחד. עלינו שלב נוסף. עכשיו אני מדבר על ספיד ראנס. ספיד ראנס זה בעצם לנסות לסיים את המשחק הכי מהר שאפשר, ופה יש לכם סיי עולם. תדמיינו לכם, סיימו את רד ובלו בשעה ב-45 דקות. משחק פוקימון בערך לוקח 20 דקות, 20 שעות, סליחה, 15 שעות לאנשים טיפה יותר מנוסים. אבל זה שהם הביסו את זה בפחות משעתיים זה מדהים. פה יש לכם פוקימון ילו, גולד וסילבר גם, הם טיפה יותר ארוכים, כמובן בגלל שיש גם את כל האנד גיים. אז ככה, אני אדבר טיפה על כמה אסטרטגיות בעצם שמשתמשים בספיד ראנס, אז אני אתן לא לדבר על האסטרטגיה הראשונה. And he had a new trick up his sleeve, red bar. See, whenever your health gets low during a battle, under about 20%, your Pokemon's health bar turns red and the game plays this constant beeping noise throughout the battle. אוקיי, אז מה שהוא הסביר באמת זה שיש דבר כזה שקוראים לו red bar, באמת שהפוקימונים שלנו נמוכים מבחינת החיים שלהם, אז יש את הצלצול הזה במשחקים הראשונים, כן? של רד ובלו עכשיו אני מדבר. אני אדבר על עוד אסטרטגיות ספציפית למשחקים האלה. אז בכל זאת, יש את המנגינה הזאת, באמת שמתנגנת, ובעצם היא מבטלת את כל המנגינות האחרות שמתנגנות באותו קרב. זה אומר ש... הקרייז של פוקימון, הצילים שהם מוצאים,
הצלילים של כל ה... וחלק מהאנימציות של כל המתקפות. הם בעצם מתבטלים. ומה שקורה זה שהמשחק מעביר את הקרבות הרבה הרבה יותר מהר, בגלל שבפוקימון רוב מה שאנחנו עושים זה קרבות, אז חשוב מאוד להישאר על רדבר כמה שפחות. רציתי ככה גם לתת טיפה רקע מקיף בעצם על הספידראנס, אז אפשר באמת מהיגיון להבין שאנחנו מנסים להילחם בכמה שפחות טריינר, למצוא איזשהו פוקימון התחלתי חזק שאנחנו יכולים איתו להסתובב בכל המשחק ולהביס את הכל. אז בואו נדבר על עוד אסטרטגיה שמשתמשים בה. Wow. Yeah, I did just do that. Wait, what? Why is my text going that fast? What did I just do? אז כמו שאתם רואים, הוא מאוד מבולבל, הוא לא הבין, ובעצם ראינו אותו נכנס לפני כן לחנות אופניים. אז בחנות אופניים הוא בטעות לחץ שלא היה לו את החפץ הנכון בשביל להחליף לאופניים, והוא יצא והבין שהוא בזבז זמן. אתם רואים, יש לו פה זמנים, הוא על ספידרן, הוא סתם בזבז זמן להיכנס, ואז פתאום הוא יצא וראה את כל הטקסט שלו אף מהר, והוא לא הבין למה. בעצם פה הוא בטעות עלה על אקספלויט שאפשר להשתמש בשביל ספידרן. במהלך המשחק, תחשבו לכם כמה טקסט עולה, והטקסט אף מהר מאוד, ותחשבו, לאט לאט אנחנו מורידים עוד ועוד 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 זמן מהרן. אפשר לחסוך אפילו יותר מחמש דקות מהרן, רק עם השימוש עם האסטרטגיה הזאת. טוב, עלינו רמה, עברנו מספידרנס, אנחנו מגיעים לרמת קושי מטורף. זה דברים באמת מאוד מאוד קשים שאתם מוזמנים לנסות אם אתם משוגעים מספיק. אני ניסיתי אחד מהם, אני אדבר על זה בשנייה. אני עכשיו מדבר על סולו ראנס. מה זאת אומרת סולו ראנס? סולו ראנס זה אני בוחר פוקימון אחד, מסיים את כל המשחק איתו. ובעצם אם אתם רואים, יש לי פה כמה דוגמאות לפוקימונים חלשים במיוחד, שמנסים לסיים את המשחק איתם. יש את דיטו. דיטו הופך לפוקימון של היריב שלכם. בעצם תחשבו שאתם צריכים להביס את כל המשחק ואת כל יריב שאתם בעצם פוגשים רק עם הפוקימון שלו. בעצם רק עם הפוקימון הראשון שלו, אלא הרבה פעמים יש לו פוקימונים אחרים, לכם יש רק את דיטו. אז רק עם הפוקימון הראשון שלו בעצם אתם מנסים להביס את כל המשחק, וזה דורש הרבה מאוד אסטרטגיות, הרבה מאוד מחשבה, הרבה מאוד לנסות לחשוב יותר מהיריב שלכם, אפילו אם הוא מחשב. סמירגל יודע רק מתקפה אחת וצריך לבחור את המתקפה הזאת מאוד מאוד באסטרטגיה ובמחשבה. מג'יקארפ, כולם יודעים, קודם ראינו אותו רמה 5, מאוד חלש, הסטאצ שלו על הרצפה, באמת, וגם אין לו מתקפות חזקות בשביל לתקוף איתם. וסלאקו, הוא תוקף פעם בשתי תורות. אז בעצם יש לכם חצי מהתורות שכרגיל יהיו לכם, בנוסף לזה שהוא לא הפוקימון הכי חזק שיש, אבל הוא בכל זאת עצלן. והוא תוקף פעם בשתי תורות. אני הולך להעלות אליכם כמה שמות פה, אם אתם רוצים תרשמו את זה, שאנשים שהלכו ועשו את זה, תיעדו את זה ועלו את זה ליוטיוב, ויש להם באמת סרטונים מצוינים שמסבירים הכל, על איך הם עברו, על כל הזה. פיקספרי עשה את דיטו, סמירגל וסנאקו, ג'יי רוז עשה את מג'יקאפ, ויש מישהו חדש שקוראים לו מדרי ברד, שהוא עשה היום, לפני 13 שעות הוא עלה את הסרטון על וואבאפט, ואיך הוא מסיים את פוקימון אמרלד עם פוקימון שרק יכול להחזיר מתקפות ולא יכול לתקוף לבד. אוקיי, בנוסף לזה אני הולך לדבר על הבחור הזה, קוראים לו אבסול בלוגס פוקימון, והוא עושה משהו מאוד מיוחד, ואני הולך לנגן לכם את זה ואתם תראו. Level 100 Pinnacle of power for a Pokemon.
Very few Pokemon ever reach this level. This is a series of videos in which I push Pokemon's levels to the absolute limit by raising them to 100 in unconventional ways and environments. Because, more or less, I'm crazy. This is the level 100 gauntlet. I hope you enjoy. אז בעצם הוא הסביר פה מאוד יפה מה שהוא עושה, הוא בעצם מעלה פוקימונים לרמה 100 בצורות מאוד לא קונבנציונליות, בוא נגיד הוא העלה פוקימון לרמה 100 רק בשימוש של מתקפה שקוראים לה מטרנום. אם אתם מכירים את מטרנום, אז מטרנום עושה מתקפה אקראית, בוחרת מתקפה אקראית במשחק, ובעצם ככה הוא העלה פוקימון לרמה 100. הוא העלה פוקימון לרמה 100 וזה נראה לאחד מהדברים הכי מטורפים שהוא עשה, רק להביס פוקימון שייני. זה טבו להרוג פוקימון שייני, אבל הוא רק הרג פוקימון שייני ועולה פוקימון מרמה 1 לרמה 100. טוב, הרבה מאוד שייני, הרבה מאוד שייני. הוא השתמש בכל מיני דרכים להעלות את הסיכויים שלו. אני לא אגיד לכם שהוא עשה פול עוד שייני. אולטרה וורם הולס באולטרה סן ואולטרה מון, מי שמכיר, זה מעלה את הסיכוי בצורה יפה, אבל בכל זאת זה מאוד מרשים מה שהוא עושה. טוב, און ריבנס, כן, זה דווקא הרבה פחות אנשים מכירים את זה. ג'ון סטון עשה סרטון מצוין, מצוין, הוא מסביר כל שלב מה הוא עושה. בעצם הוא לקח פוקימון, פורטרס, הוא התחיל בגיימקיוב גיימס, הוא התחיל ב-XD גלם דארקנס, קיבל את הריבנס לשם, ובעצם עבר מדור 3 לדור 4, לדור 5, לדור 6, לדור 7, והשיג את כל הריבנס האפשריים על פוקימון אחד. אוקיי? אז אם אתם רואים כל ההומן קונטסט, כל הסינו קונטסט, בעצם כל התחרויות של הפוקימון, סינו באטל טאוור, ג'נריישן 3 באטל טאוור, יש פה הרבה מאוד דברים שהוא עשה בשביל לקבל את זה. בסופו של דבר הוא קיבל 85 סרטים, שזה הרבה הרבה מאוד. טוב, אני עובר הלאה. All Berries, גם ג'ון סטון עשה סרטון מצוין על זה. הוא עושה את זה, הוא מעביר טיפה ג'נריישנס, אבל הוא רוב מה שהוא עושה, ורוב הבריז בעצם ברשותנו בדור האחרון של פוקימון, דור 7, סן ומון. בעצם הוא עובר ויש לו 64 בסופו של דבר, 64 ברי, זה הרבה, הרבה מאוד לבוא ולאסוף ולנסות, וזה ממש כאילו להיכנס לכל הפרטים הקטנים שיש במשחק הזה, בעצם להוציא ממנו את הכל, להיות ה-ultimate completion מבחינת גם הריבנס וגם הבריז. טוב, זה, כולם מכירים אותו, נכון? פרופסור אוק מתחיל אותנו בפתקה שלנו בעולם הפוקימון, אוקיי? והוא נותן לנו את האחריות למלא את הפוקדקס. אז אנחנו לוקחים את זה להכי קיצון שיש, ואנחנו בעצם משלימים את הפוקדקס כמה שאנחנו יכולים בכל שלב של המשחק. אז אני אתן לכם דוגמה, אני אשתמש בדור הראשון של פוקימון. אני בחרתי בולבזור, התחלתי עם בולבזור, עכשיו בולבזור יש לו שתי התפתחויות, אז אני יכול למלא את הפוקדקס עוד פעמיים, אז אני צריך לפתח אותו לפני שאני מסיים את ברוק, כי בעצם אנחנו משתמשים במכונים ככל פעם קטע אחר של המשחק. אז לפני שאני מסיים את ברוק, בעצם אני מעלה את בולבזור מספיק בשביל שהוא יהיה בינסור, אני תופס רטטה, מעלה אותו לרטקי וכולי וכולי וכולי, את כל הפוקימון שאני יכול לפני, ואז אני מביס את ברוק ועובר ועושה אותו דבר לפני מיסטי, וככה עובר עוד ועוד ועוד ועוד, ואני בעצם משלים כל פעם הכי הרבה שאני יכול לאותו שלב את הפוקדקס. ג'ון סטון גם עשה סרטונים מצוינים, כן, הוא ממש טוב, עשה סרטונים מצוינים, דור ראשון, דור שני ודור שלישי, והוא הסביר בדיוק איך הוא עשה את זה, והוא השלים את הפוקדקס הרבה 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 לפני שהוא סיים את את המשחק. טוב, אז ככה, און ראנינג, אנחנו כולם מכירים את הפעולה הזאת שאנחנו באים ובורחים מפוקימון שמצאנו. הרבה פעמים זה קורה לנו שאנחנו מתקלים בפוקימון שאנחנו לא רוצים לראות. כן, we bravely run away. אז בכל זאת מה שאנחנו עושים בצ'אלנג' הזה, אנחנו תמיד בורחים מכל פוקימון שאפשרי לברוח ממנו. אוקיי?
זה אומר, אני מוצא פוקימון בדשא, אני חייב מיד לברוח ממנו. ומה שקורה זה שזה מגביל מאוד את האקספיריאנס שאני יכול לקבל, את הפוקימונים שאני יכול לתפוס, כי אני רץ מכל דבר שאני פוגד. אז רק בוא נגיד פוקימונים שאני מקבל כמתנה מכל מיני איבנטים כאלה ואחרים במהלך המשחק. ובעצם יש לי פה כמות מאוד מאוד מצומצמת של משאבים, ואני צריך לעבור את המשחק עם הקושי הזה. Skip the tutorial עשה סרטון מצוין, הסביר, עשה את זה בפוקימון דיימונד, והסביר בדיוק כל שלב ואת כל הקשיים שהוא עבר בשביל לסיים את המשחק עם התנאים האלה. טוב, הגענו למטרנום, דיברתי קצת לפני זה על מה זה מטרנום. מטרנום זה מתקפה שבוחרת מתקפה אקראית מהמשחק ומשתמש איתו, פה משתמש בטרנספורם, פה משתמש בקראש קלו. בעצם זה בוחר איזשהו מתקפה אקראית מהמשחק ומשתמש בזה. אז האתגר שלנו הוא לסיים את המשחק רק אם נשתמש במטרנום. זאת אומרת שכל פעם שאנחנו עושים מתקפה, אנחנו זורקים קובייה ורואים מה יוצא. זה בעצם אולי פחות צ'אלנג' אתגרים ויותר מעניין ומצחיק לראות מה יוצא כל פעם שאנחנו מנסים. ג'יי וויץ עשה סרטון ממש ממש טוב על זה, כן, הוא ניסה להביס את פוקימון לטס גו איבי עם רק לפרי שיודע מטרנום. לא הלך לו כל כך, תסתכלו ותראו למה, אבל בכל זאת במיין סיריז זה בהחלט אפשרי לסיים את זה, פשוט מאוד קשה והרבה מאוד מזל. טוב, ענינו רמה, יופי. אנחנו הגענו למשהו וזה השלב בונוס, אז כל הכבוד, הגענו לשם. בוא נשמע קצת רעש, נתעורר, יאללה, ככה סופ נוטס. בעצם מצב שאנחנו נועלים את עצמנו במשחק, אנחנו לא יכולים להמשיך במשחק. זה מכל מיני סיבות, האם אנחנו תקועים עם מג'יק ארפ שלא יכול להביא שום דבר ובגלל זה אנחנו לא יכולים להתקדם בכלל במשחק, או אם אנחנו תקועים עם אלקטרוד שכל מה שהוא יודע זה לפוצץ את עצמו ואין לנו HM זה לצאת מהאליט פור. אז כל מיני דברים כאלה. The Picasso Free Yellow, עוד פעם, מצוין מצוין, יש לו סדרה של 5-6 סרטונים, כל אחד מדבר על סוף לוק אחר, והוא גם מנסה בצורה מאוד מעניינת לפצלח את כל הדברים האלה. בואו אני אתן לכם דוגמה. יש לנו ברובי וסאפייר, הוא תוקע את עצמו עם אלקטרוד שרק יודע אקספלוז'ן, ובעצם בפוקימון ליג בעצם אין לו לאן לברוח, הוא הולך לביקטורי רוד והוא הורג את עצמו, הולך לאליט פור והורג את עצמו, הוא שם את ה-HM יוזרס שלו בתוך הדקל ככה שהוא לא יכול לברוח, בעצם תוקע את עצמו לגמרי והוא מצא דרך החוצה. יש פוקימון שקוראים לו מדיצ'אם שמשתמש במשהו שקוראים לו היי ג'אמפ קיק. עכשיו אלקטרוד יכול ללמוד HM אחד וה-HM הזה הוא HM, הוא HM פלאש, HM 5 נראה לי בדור הזה. בכל זאת, וזה מוריד את האקיורסי. עכשיו מדיצ'אם יודע HM כי אם הוא מפספס אז הוא עושה דאמג' לעצמו, אז הוא משתמש בפלאש בשביל להוריד את האקיורסי, בעצם את התדירות שמדיצ'אם פוגע, את הסבירות שמדיצ'אם יפגע בו עם פלאש, ואז אחרי זה ככה מדיצ'אם הורג את עצמו והוא מצליח לקבל לאט לאט לאט, מצליח לקבל מספיק רמות בשביל לצאת משם, בשביל לעשות מספיק כסף לקנות פה כדור ואז לתפוס משהו אחר. טוב, כולם מכירים את הצליל הזה, זה צליל שאנחנו ממש אוהבים לשמוע אם יוצא לנו לראות את זה. בעצם זני לוקינג רגיל, זני לוקינג שייני, ובעצם ההבדל היחיד ביניהם זה שיש להם צבע שונה, אבל הצבע הרבה פעמים מאוד מאוד יפה וכיף לנו לראות את העניין בצבע מאוד שונה. אם תסתכלו זה צבע color palette שונה בצורה מאוד מאוד דרסטית. וכמה אתם חושבים הסיכוי למצוא דבר כזה? מה אתם חושבים? אז זהו, אז הנה יש לכם פה 8192, זה פול אודס צ'יין, זה אומר, נראה לי, מדור 5
עד דור 2, שזה בעצם מתי שהכניסו את השייניז. אז זה הסיכוי שלנו למצוא אחד. בזמן האחרון עלו טיפה את הסיכויים, ויש עוד הרבה דרכים להעלות אותם. אז אני אעבור טיפה על כל אחד כזה בניפור. אבל אם אתם רוצים באמת להיכנס לשייני הנטינג, הייתי ממליץ לכם לבוא ולקרוא על, על שייני הנטינג בכללי. יש הרבה מאוד גיידס מאוד מאוד טובים באינטרנט. יש את וולבפדיה, יש סרטונים מצוינים. בכל זאת, המסודה מתחיל, אוקיי? זה משהו שאחד מהאבות של פוקימון שם במשחק, ג'ינוצ'י, מסודה? ג'ינוצ'י, מסודה? ובכל זאת, מה שהוא שם, זה בעצם, אם אתם מחליאים בין פוקימונים מאזורים שונים, בוא נגיד, יש לכם פוקימון יפני ופוקימון אמריקאי, ואתם מחליאים ביניהם, אז יש לכם סיכוי יותר גבוה למצוא שייני. זה איסטר אג כזה ממש קטן, שעלה דווקא הרבה זמן לעלות עליו, אבל זה הוא מחצה, הוא מחצה את הסיכוי. במקום 8,000 זה 4,000. זה מאוד מאוד משמעותי מבחינת למצוא את השיינינס, ואנשים פשוט מחליאים הרבה, יש להם המון המון ביתים, עד שהם מוצאים את השייני שלהם. צ'יין פישינג. זה משהו שיש לנו בדור השישי של פוקימון ב-X ו-Y. ככל שאנחנו בונים שרשרת של דייג יותר גדולה, בעצם אנחנו דגים, או מביסים או תופסים את הפוקימון, ואז אחרי זה ממשיכים עוד. אז בעצם כל פעם שאנחנו עושים את זה, מעלה יותר ויותר ויותר את הסיכוי שלנו למצוא שייני. שייני צ'ארם זה חפץ שאנחנו יכולים להדליק, ועוד פעם מחצה את הסיכוי שלנו למצוא שייני. סופט ריסטינג, שזה פשוט לעמוד מול, בוא נגיד באמרלד רקוויזה, אתם רוצים שייני רקוויזה, לעמוד מול רקוויזה, לפגוש אותו, לא שייני, להתחיל מחד, לסגור את המשחק, עוד פעם להדליק, ולנסות ככה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שאתם משיגים לכם את השייני שאתם רוצים. פוקי ריידר, זה מכניקה שהייתה בדור הרביעי של פוקימון, שבעצם אפשר אותו רעיון של צ'יין פישינג גם לעשות אינקאונטר אחרי אינקאונטר אחרי אינקאונטר עם הפוקימון ריידר. ו-SOS צ'יינינג זה משהו שיש בדור השביעי של פוקימון, שבעצם בקרב פוקימונים יכולים לבקש עזרה מפוקימונים אחרים, ואם אתם עושים קרב מספיק ארוך ומבקשים עזרה, ואז אתם מביסים, ואז מבקשים עוד עזרה ומבקשים, אז עולה לכם מאוד הסיכוי למצוא שייני. טוב, אז ככה אני רוצה כזה לסכם. אז קודם כל, תודה רבה שבאתם לראות את ההרצאה שלי, אני מקווה שנהנתם. תודה רבה. ככה, אני מקווה שלמדתם כמה דברים חדשים מבחינת challenges ודברים. אם אתם רוצים שמות ספציפיים, יוטיוברים ספציפיים, סורסים ספציפיים שאני השתמשתי בשביל המצגת הזאת, אז בכיף תבואו, תדברו אליי. אני גם אתן עכשיו כמה זמן לשאלות מהקהל. וזהו, תודה רבה. אז מישהו רוצה לשאול שאלה? כן, בטח. שמתי לב שזקתי, אני לא משחק על הסימפונים, okay. ובזה, זקתי את הרד, שמתי לב שברד, הסטארטר פוקימונים לא נמצאים יותר, עכשיו יש לו שם רק גורם. כן, זה נכון. האם יש סיבה, למה לזה? אז וואלה, לא מזמן ראיתי איזה תיאוריה פנטרי כזה שמנסה להסביר על זה שהם נכחדים. אבל בסופו של דבר נראה לי זה design choice, פשוט רוצים כאילו לעודד אותך להחליף עם החברים שלך. אז אתה קיבלת ברמזון, אבל חבר שלך קיבל צ'רמנדר, וככה הם רוצים שתחליפו ביניכם ושככה לאט לאט תאספו. כן. אתה משחק פוקימון גו? כן, אני משחק פוקימון גו. הנה הוא משחק. כן. אז זה מתבטל, אז הזוג מתבטל. לשניכם, כן, בדיוק. אם מישהו הורג בטעות, או נגמר לו פה כדור, לא מצליח לתפוס, אז בעצם הזוג הזה מתבטל גם למקום השני. עוד פעם, זה מאוד מאוד עבודה קשה של שני אנשים שמנסים לסיים את המשחק ביחד. כן. אתה משחק בטייקרדס? לא, אני לא משחק TCG. יש לי הרבה, אבל לא יצא לי לשחק. כן. אוקיי.
לאזור לג'רטו לדעתי, נכון? כן, אבל פאגד זה שונה פשוט, כי החמימונים שונים וגם מוציא פרסום משנה. נקודה היא שפאגד זה שונה מלדע המקורי. אוקיי, כן, כן. כן, שונה. האם צ'אנג של פרסום זה לא עבודה לפרסום? צ'אנג, לתפוס את כל הפעם, לתפוס את כל הפעם. בסופו של דבר, כל דבר זה צ'אנג. כל עוד שאתה מציב את זה לעצמך, אתה נהנה מזה, זה מחדש לך את המשחק ונותן לך איזשהו אור חדש. בוא נגיד, סוליד עשה לי מאוד, כאילו, נתן לי אור חדש מאוד מאוד מיוחד על המשחקים, כי סוף סוף יכלתי לשחק את זה עם מישהו ולחוות את החוויה הזאת של הפרקת פוקימון ביחד עם מישהו אחר ולעבוד ביחד בשביל איזשהו מטרה. אז כל עוד, באמת כל עוד אתה עושה משהו, עולה על משהו, אתה אפילו יכול לשבת ולהמציא, לקחת את כל החוקים שנתתי לך להרבה ואיך שבא לך, ובסופו של דבר אם אתה נהנה מזה, זה מה שחשוב. כן. סליחה, עוד שנייה, עוד שנייה, בסדר? יש שישה פוקימונים שאתה מקבל מתנה, אז סיפה מליצה למשחק שאני שרש בהצדה. מגניב. מה הג'נריישן האהוב עליך? מה הג'נריישן האהוב עליי? אז ככה, אני התחלתי בדור 3, ואני מאוד אוהב את אמרלד, אבל לאט לאט ככל שאני משחק יותר ויותר דור 4, אני מתאהב בו יותר. זה גם אני, גם דור 4 ודור 4. אז אני, כן, פוקימון קלאסמן, כן, כן. ועל זה, זה סיבה למה עשיתי 3 שנים. כן, גם על את גולד סול סיבר. אנחנו עכשיו התחלנו, סיימנו את פלאטנום, התחלנו את זה. את הסול. טוב, אתה? כן. כן. בשביל שיחב לך, שהם ימות. שתתחבר אליו רגשית, ותרצה ותהיו קבוצה, ואז הכי חשוב והיחיד שהתחברת, מת, ויחב לך, ואתה לא תרצה שזה יקרה. אוקיי, בסדר, מה שבא לך, מה שבא לך. כן. שיינים, בפייר אנד כבר הגיעו שיינים? את פייר אנד מה? בפייר אנד הגיעו כבר שיינים? כי אמרת שזה התחיל מדור שני. כן, כן, מדור שני. כן, פיירד, כן, דור שלישי, כן, זה התחיל מדור שני. דור שני שאני עובד טיפה שונה, ודור שני זה תלוי בסטטיסטיקות שיש להם. יהיה להם בעצם hidden values, אם אתה יודע, לא, אז לא IVs ולא IVs, אלא בזמן הזה זה ה-DVs. סבבה? אז DVs יהיה להם הכל שווה. וגם זה מוציא את הסיכוי הזה, ובעצם זה למה הסיכוי הזה קיים, אבל אחרי זה לא משנה את הסטטיסטיקות, אבל כן, בפיירד קיים שם. זה הגיוני מבחינת סטטיסטיקה, אם מצאתי שיינים דולפינים וג'מסים. כן, כן. אם עבדת קשה מספיק, אז כן. נאזלוק זה מבוסס על קומיק מתחילת היסטוריית האינטרנט, שהיה קומיק פאן בייס של פוקימון, והסיפור שלו היה על איזה פוקימון טריינר שהולך ותופס פוקימונים, ואז קורא להם בשמות. וחלק מהסיפור היה שחלק מהפוקימונים שלו מתים, כדי שיהיה מתח בסיפור וזה. ומתוך זה גדל כל הקטע הזה של נאזלוק כ-challenge וכזה להגיד, אתה יכול, כי זה כאילו איך שהפוקימון טריינר הזה התנהג, כי פשוט לא על האופציה אחרת, כאילו, בתוך הסיפור עצמו. אז מה השאלה? לא, לא השאלה, הוא הסביר לו, הוא ענה לו על התשובה על השאלה. כן, מאחורה. יש ביוטיוב יוטיובר בשם פוקדי, הוא עשה שילוב בין הקירו רנדומייזרס לנאזלוק. כן, אז זהו, אז שתדעו, אגב, הסולינק אני עושה אותו עם הרנדומייזר. אני מאוד ממליץ שתנסו את זה. לשלב, לנסות, דברים כאלה, מה שבא לכם, מה שעושה לכם טוב ומה שבסופו של דבר גורם לכם ליהנות מהמשחק הכי הרבה. כן, אני אתן לך ואז לך וזהו, סיימנו עם השאלות, בסדר? מה אתה עושה חוץ מהמשחק? בכללי בחיים? אז ככה, אני שירתי בשייטת 13, אני לא הייתי לוחם, אבל הייתי תומך שם, הייתי מכונאי, והשתחררתי במרץ, עכשיו אני חוסך לתואר בביולוגיה ופיזיקה. כן, אמרנו ראו וזהו. אתה רוצה לעשות איתי סולינג וסורדינג שילד? וואלה, אוקיי, אני... רגע, אני אגיד לך ככה, אין לי סוויץ', אז לא יצא לי לשחק לטס גו, כן? כמה שעצוב זה. אם יהיה לי סוויץ', כנראה שאני אעשה סולניק ב... זה חזון. כן. טוב, תודה רבה לכם. תודה רבה.